אחד המאפיינים של התקופה שלנו זה רגשות שליליים. בעיקרם הם מתחלקים לשלושה. אנחנו קוראים לזה שלוש אבות נזיקין בעולם הרגש שלנו. פחד וחרדות, כעס והקפדות, עצבות ודיכאונות. הדור שלנו כמעט מתחרה אחד עם השני מי יותר כועס, מי יותר עצוב, מי יותר בחרדות. לצערנו הרב, אבל זה הבירור שלנו. אומר רבנו עצה נפלאה, איך מתגברים על עולם הרגש? איך מתקנים את עולם הרגש? איך ממשיכים רוח של שמחה, של רחמים, של סבלנות בעולם הרגש שלנו? אומר רבנו, לקום לפנות בוקר ולהגיד בקשות לפני הקדוש ברוך הוא. מי שקם לפני עלות השחר, לא חייבים כל יום, ושאדם יכול מדי פעם בפעם, לקום לפני עלות השחר, להגיד נשמת כל חי, פרק שירה, הלל, לא משנה, מה שאדם מתחבר, שיגיד, האדם אומר, שירות ותשבוכות לפני עלות השחר, מרפא את העולם הרגשי שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.